למה אומות העולם לא קיבלו תורה? אתם יודעים למה? כי שאלו שאלות. מה כתוב בה? מה כתוב בה? שאלת, אכלת אותה. אין מציאות שתקבל אותה. תורה, סוגרים את העיניים, עושים שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד, ועול מלכות שמיים. מה אתה אומר? אני עושה, נגמר. נעשה ונשמע. נעשה ונשמע, פירושו של דבר, אני קודם עושה. סוגר את העיניים. לא שואל שאלות. קטן, יציר חומר, שיצר אותו היוצר, והיוצר אומר לו מה לעשות, הוא שואל, למה? התפאר גזר, גרזן על החוצב בו. מה? איך? אני נאמן על היבורא, שוודאי שמה שהוא מצווה אותי זה הכי טוב בשבילי. חוקה חקקתי, גזרה גזרתי, ואין לך רשות לערער אחריה. יסוד התורה, ברוך חיים הקדוש כותב, עליו השלום, זה פשט שכל הזמן חוזרים וחוזרים עליו, והלוואי שייכנס לנו באוזניים. למה כתוב כאן זאת חוקת התורה ולא חוקת הפרה? לא ראינו בשום מצווה שכתוב זאת חוקת התורה. ואומר ברוך חיים הקדוש, זה חוקה של כל התורה כולה. למה? כי מי שעושה מצוות בגלל שהוא מבין, ואומר, תשמע, זה מאוד יפה, זה ממש הומני, זה נפלא, וואו, איזו תורה יפה. הלו, אתה לא מקיים את התורה בגלל שאתה עושה את מה שהשם רוצה. זה בגלל שאתה מבין אותה. ברגע שאתה תתקל במשהו שאתה לא מבין, אתה פתאום תעצר ותגיד, רגע, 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 רגע. שמעתי אנשים. תשמע, אני מקיים מצוות, זה. אנשים מניחים תפילין, שומרים שבת, שמעתי אותם. זה, המצווה הזאת לא מקובל עליי. רבותיי, זה נקרא כופר בתורת משה ובישראל. אפילו אדם אומר עוד אחת בתורה, הגמרא אומרת. לא מפי משה רבנו, לא מפי הגבורה. מצווה הזו איני עושה אותה. נקרא כופר בתורת משה וישראל. מה זה? מה זה, מבחירות? תוכנית כבקשתך? זה כן, זה לא. זה עושה דנדינו עושה. תגיד לי, מה אתה משוגע? מה אתה עושה? זה תורה. תורה זה יחידה אחת. חבילה אחת, package deal קוראים באנגלית. מה זה עסקת חבילה? לא זז. שתי לוחות מצומדים, אין הפרדה. עוד אחת, אתה לא מקבל, אתה הולך הביתה.